אנחנו בשאלון 571, קיץ 2021, מועד ב', שאלה אחת, סעיף ד', אחרון, וזה הולך כך. במעגל שמרכזו O, לא מסומן פה O, חסום כוכב, זה היה כוכב. הנקודות A, B, C, D, A, B, C, D ו-E, הן קודקודים, קודקודי הכוכב. אתם רואים, נמצאים על המעגל, והם הקודקודים של הכוכב. הראה או הוכח שסכום הזוויות, זווית A ועוד זווית B ועוד זווית C ועוד זווית D ועוד זווית E, זה שווה 180 מעלות. צריך להוכיח את זה. אוקיי, בואו נראה. מדובר פה, זווית A למשל, זו זווית היקפית. זו B, גם זווית היקפית, כנ"ל זווית C, זווית היקפית. אוקיי, איך אני מהדבר הזה מתחיל לייצר מספר? מקדישים מחשבה וזוכרים שמעגל כולו, או הסכום של כל הקשתות, זו, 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 וזו, זה כל המעגל, לכן זה 360 מעלות. בוא נעשה רגע דבר כזה. בעצם הקשת CD, ועוד הקשת DE, ועוד הקשת, רגע שאני לא אפספס, ועוד הקשת AE, ועוד הקשת AB, ועוד הקשת BC, חזרתי, נכון? זה שווה 360 מעלות. בואו נדבר על משהו קצר. יש לנו זווית מרכזית כלשהי, במנותק כרגע מזה, A או B. זווית מרכזית תמיד שווה לקשת עליה היא נשענת. הקשתות נמדדות במעלות. אם זו 120 מעלות, אז גם הקשת AB שווה 120, אם זו 120. עכשיו, אנחנו יודעים שזווית היקפית, רגע, נעשה משהו יותר בולט, זווית היקפית היא תמיד שווה למחצית, הזווית המרכזית שנשענת על אותה קשת. אז מילים אחרות, אפשר לומר שזווית היקפית שווה למחצית הקשת עליה היא נשענת. כלומר, הזווית ההיקפית תהיה הקשת AB חלקי 2. 120 חלקי 2 זה 60. אז גם פה, אני בעצם יכול לומר זווית A עד שווה לחצי מקשת CD. בואו נעשה כפול חצי, זה אולי יותר נוח. ועוד זווית B עד שווה לחצי מקשת DE. חצי DE, הקשת. וכנ"ל זווית C עד שווה, איפה היא? שווה לחצי מ-AE, אני חושב שהתמונה כבר מתחילה להתבהר, וזווית D היא שווה לחצי AB. חצי AB, יש סיכוי שבדברים האלה עוד נתבלבל ונשכח משהו, ועוד חצי, יש לנו זווית E, חצי זווית BC, קשת BC. צריך להוכיח שזה שווה ל-180, זה לא שווה ל-180. נכון? אז זה ברור לפי מה שהסברנו קודם, לגבי זווית היקפית. יש פה חצי, אפשר להוציא חצי גורם שותף, נכון? לכולם יש חצי, אני אוציא, אני אוציא. חצי גורם שותף, אז כפול חצי. מה זה קשת CD ועוד DE ועוד קשת AE ועוד קשת AB ועוד קשת BC? זה 360. אז יש בו חצי כפול 360, שזה 180, מה שהתבקשנו להוכיח. זהו. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, נותן לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.